מי דה דף למד חס, תרשיר אי פצחון, דילצת צווי שורס פון דף למד זיין. אומר רב לוי, אין הוולד מתאר אלו יומים הראויים ליויס בו אין זובו. אז יום גלונט נפרד יקבלטו, מלונט הרויס פון הפוסיק, אז דם זוי וסיכום מתוך קוישי לידה, היניש מתאמה. או בנידה, תומס ליטק פון דינידו, והוציא אותו מתומס נידו, אפילו סיגי תרויס מתוך קוישי. זוקטר בלייבי, אז תקנור בדי טג וסירו אליו איזובו, וסייס די אלב טג, נור דיזים טג פונידוס, נור דנס מול הסיגי תרויס דם מתוך קוישי, ורוצה נשכין זובו. ורב אומר, אפילו ביומים, הרי הוא יין לספירס זובו. ווסייסט, אז האישו עוד גיוון די אלב טג פו ימי זיווה. זו דיזן דרי טג נוחננט מתוך קוישי לידה. זה נשכין וונקין זובו, פבוס, ואז דה הפוסיק, המזאת מתוך קוישי לידה, ואות מנשכין זובו. שפט עצימם שגן צוזן בלוט, סגן די דיגנצה אלב טק פו ימי זיווה, סעריבר יצטוצו ימי נידוס. פבוס, אבל ברגע זה ניש גיוון כזובו, גי תריבה דה אלב טק, אי צוחן ענאי החשב. איז לא יתרבלי, ויתה כזה זאת יצטבלות, וזה יוטו מאפלסים מתוך קוישי, ועל יצטריבלות פו נידוס, ונידו נשתו כמיות, נידו ורטיו תומה אפילה בתוך קוישי. זוק תרב נין. מבלד, זאת רגיזן דרי ריאס אין די ימי זויב. לולי דם פוסיק אז עיוורט נשכן זובו וולצי גבור הזובו. קום טויס עד איזים תגרום ידוח איכת רוי פיימי זיווה, פבוס. ולדה כלל איז אז הזובו עוד גזן דרי טג אין די אלב טג. דאב די ציין שפטר שיבו נקים. וכל זמן זה ציילת נשיבו נקים. אייב צריך נשתון כנער חש מופונידוס. ממילא אפילו לסצגן דגדי אלב טג, איז דיקו מדיקה זיבן טג, אז איזה דבלות מתוך קוישי, ולצי נשתו מתומס נידו, ועל די זיבן טג גאו תוך איכצו ימי זיווה, סירו לספירס שיבו נקים, ון סיבולד גבור הזובו, מדיריה בזאת גזן. אז זה איתן את רב. אומר רב עדה ברב, אי בזי, ולטיימד רב, אפילו יום עם הרואין לספירס סתיר הזובו. קום טויס לו את רב, ברגע זאת גזן דרי טג אין די אלב טג מתוך קוישי, ואפילו איץ הזה צי צן לי כאו, טג, איז אלס ואולצי נשכנידו, פבוס. אבל ברגע דו זוקסט, אז מרחן צח מיטיר, כאילו זיבול גבור עזובו כלפי דם. וברגע זה כאילו עזובו, דו זה שיבו נקים. אידי שיבו נקים, גאו תוך צוי ימי זיווה. אידי קום אידי כתג, גאו תוך איך צוי ימי זיווה. אבל דה לא חייז, אז עזובו. עוד גאון גם צוצן שיבו נקים. סיניסטה גבורים, מיטני שיבו נקים זצי. די ראייה, איזווה איתן נשכנידוס. וזה אף עונים נוחם על שיבו נקים. וזה זאת נוחם על הראייה מיטן, ואיתן נשכנידוס. נחוש גדיק שיבו נקים. אז אי לא אילום ועוד גייט נשתרויס פו ימי זי וקוזמן זה זאת נשיבו נקים. איזה איברב טיינת, הדר שתה זיב מתג נור די אלב. איזרוי לזי ואסירוי לספיר הזובו, איז דיקו מדיקתי גייכת. אבל ברגע זה איסו, איסרדור ואיתו רוי. הולמודו, רב לוי שיטה, רב ורבה דברה וליק צוין רב. ונמרות נן, ועוד גלון בון זה נמיש נקמו כישויו. ויפל צייטו הם מתאר פונקו אישי. רמי אירו אמר, 450 יוים, ומגלון סוף דופר דיקרשיר, 40 פגיזונטה, פוף ציק פאקרנקה. ונגמור תפשטנן, הדיגן צפר ציק פוף ציק טג, אפילו זה זאת נוחנן בלוט, איזה נוחנן טויר. הסביש להם אל הרב, מה שכחס לו, דיגן צפוף ציק זוזיין טויר. קרבה דברווה, אז ברגע צחונגה עם דיפוף ציק, צחונגה מתאריה בימי זובו, דרי אריה זה ימי זיבה בדי אלב טג, משפטר אלץ וזיזת, מחטר נשפקי נידו. פבוס, ועשה לסטג וסירו לספירס זיבה, ולספירס סטירה זיבה, אז זיבה רבה דברוות גזוקת. אלו, ללי ויקש, ויקזה עם פוף ציק טקטור. סיין קצת די אלב טג פוני זיבה, אז זיזת איצטר אפילו מתוך קוישי, ידוח שימי נידה. ברגע סני קצת די אלב טג, אייב צחון צריק ימי נידה, אבל זה ניש גיוון כזובו, דאב זה ניש כשיבו נקים, אייב צחון ימי נידה לא תלייבי. איזה יוט תומה, עושה משמע נמישת דיגן צפוף צקצג איזה טויר, אפילו איזה זאת בלוט נוחננט. אומה לוח לייבי, מי קוטון את תהוירו בקולון, שתי דיגן צפוף צקצג איזה טויר? נה. בימי נידו אתה כדי טג וזיזת, בימי נידו דיבלוט, ורציתה כאן נידו, אבל בנידו נשתוק עם יוטפון כוי שילדה. בימי זיו אותו אירו, למי שתזוק תן זך, זה כאן פוף ציק טג זן, מתוך כל אישי, הוא נשבר עם כזובו, נשתף עם כשיבו נקים. או בעובר הנידות, זין תומה, ועוציו, ברגע נפוף ציק ידות טג וסיגיות צו ימי נידוס, נפוף ציק טג מו זין טג וסיגיות צו ימי נידוס, ועוצי תקיו תומה. לישנה אחרינה אמר לו דימח לי כסינה אנדלושן.
אומר רב לוי, אין הוולד מתאר אלו יומים הרואים, ליו איזבוין, זובו גדוילו. דווקא זובו גדוילו, מתאים בדומו יומים רבים כסיב. דאו פוסיק בסביבה את דומו, דווקא מחמס עצמו ולמחמס ולד, דוד נשתית יומים רבים, זובו גדוילו פונדרי ריאס. זובו גדוילו פונדרי ריאס, אז איזה דרי מול בתויך יהודה א', דרי טרג בתויך יהודה א' יואים. דאו זה נשכין שיבונקים, דאו יש ברנקין קורבן, אי פסיקי ומתורך כל אישי לידי. או ברבי את זין, המתורך כל אישי לידי צגזן אין תורג עוד הצווי, ועוד בן סמו ורצי עזוב או קטנו. וזה דאו פורם שמר עשויים כנגד יויים, דוס ורציות תומה אינדי תג פוני כל אישי לידי. נוסייסט, התומה זה גזן אין ראייה, בתורך יהודה א' יויים, מתורך כל אישי לידי, ורצי עזוב או קטנו, וזה דאו שמר עשויים כנגד יויים. שפטו דאו זה טייבלן. הוא נזל בזך, תומע מי נידוס, איזה ועדה, זיווה אותה נידו, תומע זה זאת מתורך כל אישי לידי. הבו שאול משמי דרב אומר, אפילו יומים הרואים ליו איזבוים זבו קטנו, אפילו זאת נורא ראייה, או לצווי ראייס, איך אתה זבו קטנו, ורט מנישט אינדי תג מתורך כל אישי לידי. פרדי לידי מתורך כל אישי ורט מנישט כזבו קטנו, זה דף נישט כי שומר הסיום כנגד יום. מי טיים, אינדם פוסיק ודוס גברנג שתי תוך ימי, ושתי וכל ימי. ופונדה אוסם קסיב אין דם פוסיק ודיפ די ורטי ימי וכל ימי ברנק טרשה דוסי דה מקורו וספידר של פונדם סוף מסכתה אז סדו המוסק פונד זבו קטנו וזה דף שמר הסיום כנגד יויים שתי תוך אין דם פוסיק איך את זבו קטנו ולובדם שתי תכת דמיות אז דומו ולא ימחמז ולד ומילא דוס ורט מנכת נשתו מאפילה נשת כי זבו קטנו ורטכת נשת מתורך כוי שלי דתומי אבל לא ידם לושן יסבי דלתן אז נור בדי אלף תק פו ימי זיווה אובר נורדי אלף תג, אז איזד בלוט ורציו הנידו. נישט וידר שיטף ורב לא ידי אורשטי גירסה, אז איך הדיזיבן תג וסירוי לספירה, ורבד ברב הצוג לקנוך מרו. איצטרוור דיקה שבסמות גפרד גפרקט, נישנו אוף רב לוי, נורך תוף רב? נען, כמו, כישויו רב מאיר אימר אפילו 40-50 יויים, קשלת רבי ולא ידבידן, כן איזיין, ניגן צפוף צקסג איזה טור, ולבדי תג וסירוי לנידוס, וזה יהיה תומה. הוא לא יתרב לוי, דיטג וסיזוב אוקטנו, תומס את גזן, מר לצן טוק פון אלף, וזה צינור אין ראייה, ורציו עזוב אוקטנו. אין תפדיג מורד הזל בטרץ, מי קוטון את תהוירו בקולון? קושטו בימי נידו עשו נידו. בימי זיוו עשו תהוירו, הוא לא יתרב, אפילו עזוב אוקטנו ורפנישט, לא יתלי ועזוב אוקדוי לו ואוטמנישט, עזוב אוקטנו כמיו ואין דיטג. זה דימור טניה, אוי יו רב מי יו אימו, יש מקשה קוף נון יוים, ואין זיו אוי לו בן. סקן זין האישו איז אונדות פופציק תג. זה ציבלות מתוך קוישי. נישדי גנצה אונדות פופציק תג איזי מקשה. אונדות פופציק תג זצי, בלוט. אונדות פופציק נוחנן ציגזם בלוט. ונחי לקפון זה מתוך קוישי לידי. ונזיבות נשכין זובו. אז אייך תמצא אונדות פופציק תג נשבור נקין זובו. הפושטר חש במקי צד. שניים בלוי אס. נקלל ידוך, בתגירת, האישו אפטון ציגזם בלוט. דוס דם נידוס, זים תג איזי תומה, שפט רב צחון אלף תג, ועשיני אלף תג, תומה זה זד ראי תג נוחננט, ורצי עזוב וגדוי לו, וזה דף הום שיבו נקים. אז זד נוראין תוג עוד הצווי תג, ישמר הסיום כנגד יום, זיוות נשכי זוב וגדוי לו. איז צחון גאים, דיון דת פוף ציק תג צחון גאים, אז יגוון הנידו, זים תג, שפט צחון גאים דלף תג פון זיווה, וציניש גזן קיבלות, ביז דילצת צווי תג. דרצן תתוג, מתנה אלף תנתוג. איז עזוב וגדוי לו, כן זה נשוורן. אפילו אוף מורגן בר נצוולף נטוג הצייר גזן, אבל הצוולף תטוג צריך שנון גם עניין נידוס. אבל ברגע אין אלף תג הוציא ניש גזן כנדרה את תג נוחננט, יסיין לי קצר די אלף, ורצריק עניין חשב. נור אז אין די אלף צריך גזן דרה את תג נוחננט אין די אלף, ורצה עזוב וגדוי לו, וזה דף שיבו נקים, ומפרדם גייץ נשחיק הרעיין עם נידוס. אבל תומס את גזן נור בר נצן נטוג ביתן אלף נטוג, יסגן לי דר אלף תטוג, און כנדרה ראי יס פונדרה את תג, הפצחון צריך החשב מפונידוס. הוציא גזן דרשת צווי תג בלוי אס. עשי זה צנטנטוג מתנאלפטנטוג פו ימי זיווה. שפטר צי גזן נוחננט נור זיבנטג, די זיבנטג אין נידוס. ברנצוולפטנטוג ציווה את הגזן, צחון גמליים חשב נידוס. ושיבו נידו. אל תמור שאין בניין תג נוחננט וזזת בלוט, זה נוחן שכנזובו. שפטר צי גן נגזים פו נידו, אי פצחון די אלב תג פו ימי זיווה. הוציא גזן דרשת צווי תג, ושניים של אחר הנידו. זה נוח נור עזבו קטנו, נור צווי רייס. אופ משן דוויל אלף תג וזזת נוחננט. שפטר, אוף מורגן, נדרית התוק פון ימי זיווה, הוצחון גם קוישי לידי. וזה אפטון צוזה מתוך קוישי. והחמישים שהוולד מתאר, הוא מרדו באקריינקל, וזאת פופציק תג נוחננט זצי, אבל זיוורט נשכין זו וגדוי לו. ודיגנצה פופציק תג הוציא גזן מתוך קוישי. אלטמרשן, בא
50 mit noch 11 und 4 Altmischen, sie setzen 61 Tag, setzen Blut. Und 80 von der Käufe. Und wie der Rasha schwerrecht, das meint zu sagen auf morgen. Aber am 62. Tag hat sie geboren an der Käufe. Und die ganze 80 Tage, wo sie ist da mit Thomas leide, ist, können sie nicht wirken so. אפילו זה זאת נוחנת. דרש את הפרצנטג, איזה תום מתום הסלידה, סעידה מחמז ולאד, סנשוות שכנזובו אין לי פרצנטג. שפרת הדיקו מדיקה זה קסן זה יחציק דוח ימי טויה. ווסר הבלוט מזה תסתור דיקה בלוט. אל תמו שם בהחציק טג, וזה זאת בלוט נוחנת, הוא נוחני זה יחציק פומפריות, אומר החציק מתנוחני זה יחציק וזה זאת נוחנת בלוט. ושפטר, צגן נגד החציק טג, אין אין החציק סנטוג, Und so gibt es einen neuen Nidus, noch einen anderen, und Shiva Nido, sieben Tage, wo sie sind ein Nidus. Später zergehen die sieben von den Nidus, so gibt es die Emei Sive und Schneim von Lachara Nido. Aber da 150 Tage, wo sie sind noch einen anderen, sind nicht gewohnt, kein Sovo, so hoch ist die Blut. Wenn sie sind jetzt noch ein Tag, wird sie ein Sovo gedäulo. Aber 150 Tage noch einen anderen, wo sie sind Blut, mit euch sehen 50 Tage immer mit euch Koishi, wird sie nicht kein Sovo gedäulo. Ein interessanter Chesm, 150. אמרו לו, יוני חכום גיטן את פרה מייר, אם כן, אי דו זוקס, אתה מכם אחר זה חשבו פונדה אחציק פונדה קי ואון קומנצו עונדת פופציק, כסתם אחר חשבו, אז כל יומר, יש מק שכל יומר, ואין זי ואוי לו בוין, זה כאן הגן סלב נשבון כזה וגדול, אף פלסי זאת נוחננת. וי כאן זיין. אז היא, דגן צר חשבו, וסגבן פריות, עובר, Sie gewinnen eine Sache anders. Noch die 14 Tage, wo sie gesehen noch genannt, wo Thomas Nekewe, hat sie eingesetzt getäfelt. Am Wohlige Zeit und Fahrer absehre, auch viele die ganze 14 Tage sie gesehen Blut, aber sie liegt zwar die 14 Tage, täfelt sie. Auf morgen hat sie weiter gesehen Blut, aber sie ist mehr teuer. Zergehendig der 80 Tage hat sich angegeben, noch einmal Kischu. Sie gewinnen es aber, und sie hat Mekashi gewinnen 50 Jahre, und noch 50 Tage hat sie gemappelt, Und dann lebt sich auch weiter. Jeder Mal fährt 12, 14 Tage von einer Käufe, 50 von Kischui und gemappelt. Also ihr ganzes Leben können sie sehen und sehen und sehen. Und kämen die Schenke in Sova. Oh, mal lehen, mein Data haiu, bist du mir voll, da kannst du mir doch noch alles gemappelt. Aber Thomas sagt, das Kind, dieser Kind nimmt 9 Chedoshim. Und dann kann ich beim Teil merken 50, nicht mal wie 50. Nur ein Neufel kann sein bei 50. Ein Käufe in der Vollim, die ganze Aloche. אז האיש הזה בלוט מתוך קוישי ורצה נשכן זובו, נוסי דווקא אז אין די גיבורן גיבור הקינד. אז אין די גימאפלט, נוסי נשכן נם קוישי ורצה יא זובו. פדפר מרקסנס כאן זין 150 תג וזה זה בלוט וזה ורצה נשכן זובו. ונימור תונו רבונון. יש רויו מאו יוים אונקין קוישי. ואין זי ואוי לו בהן. ולמי זה דר חשבו פוני ברייסה איספונג ודר פרדיק החשבו. נאמר דו און דם קוישי. איזה רוי יאנגן לפופציק פון דם קוישי. יגבלים אונדות. האישו כזן אונדות תג נוחנן בלוט ונשבר עזובו. כיצד? שניים בלו יס. זה דיזן צווי תג. אני ימי זי ודו סייס דר צנטה תוג ודר אלף תתוג. שפטר ושיבו נידו. ושניים שלאחר הנידו דרשת צווי תג פון דימי זי ושגיבון כזבו גדוי לנור צווי תג. Später auf morgen hat sie geboren ein Kind und schmöin ihm schon eine Käufe. Veshivo Nido, noch ein Sachendik in der 80, hier Veshivo Nido und Schneim von Achara Nido und mehr Rundot. So, die Mora, Maiko Maschmanon, Apostel Cheshmo, was hätte er ihnen können machen? Der Zies, la Fuke, mi man do, mar, i efscha le Psychas a Kever belo idam? Ko Maschmanon, de efscha le Psychas a Kever belo idam. Was heißt? Und gerade am Ant, am Achleikes, zu da muss sich der Kever, der Rechem, kein Sachef in den Onkin Damm zu nicht. Leut man da, ma az ii efschal psichas a Kever beloi Damm, kum tois, az ii iz ii azovo, fa vos. Was ii gizien, zwei Teg, fahr die Leide, schnaim schlachar anido, und später gewinn a Leide. Und die zwei hat sie gizien, schloi mitoch koishi, die Breis arret auch Onkin koishi. Auf morgen azot gibong, Und neben mir sagen, dass sie öfter lepsichas hakever beloi dam, hat sie sicher gesehen Blut fahr die Leide. Hat sie a dritte Rehe und sie wird, also wo gedäulo. A koishi nisch gewinn. Ah, ist sie sicher machmasa Leide? Das ist Santa Chidisch. Man redt doch da, also die geboren a Kind, da machmas Leide macht nisch gen Sive, sagt Rashe, ihr öfter lepsichas hakever beloi dam, kum die Blut noch fahr die Leide. Sie öffnet sich. Und dann geht auch die Blut später fahr die Leide. Wollt sie geboren a Sovo. קומש מלון, אז אפשר לפסיכס הקבע בלוידם, איזי ניש כמבון כזובו, ואיל
בדיפסיך הסקר במוז ז'נקי דם, דם שפטר, דם לידה ודוס איזוניש מטעמי. מתגעתי נמישנה רב יהודו אימר דיו חוצ'ו. נור דניין תרחיידיש, נור דנצמו לגיזו גבור, אז דם קוישי וסיכום דרחיידיש, מחטר נשכן זובו. תניה, רב יהודו אימר משום רב טרף דיו חוצ'ו. ויש בדובו להוקל ולאחמר. ונעזיב עם הרמנזן, ביטיצטור מגילרט, אלה תנועי מלטן, אז תומר די לצטר פירן צוונציק שור פאר די לידה, איניש גוונקין קוישי, איזה יעזובו. רב יהודה אלטוס נישט. רב יהודה אלט אין זך, סידאב זין, אז די בלוטי גוון אין הניינטן חיידיש. ונישט אלה דרי טג, נוגינוג הצוויפו נדרי טג, ואותו סיסקוויה הזי וגדוי לו, איז גוון אין הניינטן חיידיש, ונסי גוון דם מתוך קוישי, אפילו השפטר גיבון רויק, וזל גיבון צוויבו חרום, ורצי נשכן זובו. אבל על דם זיווס, וסגי תרויס, דם ניינטן חיידיש, מתוך קוישי, איזו נשמטעמי. ועושד על הוקלו לאחמיר, מר ודאנדר את הנוי. כיצד? קושטו שניים בסויף שמיני. סוף דרר אחטר חיידיש, עוד סגזן צווי טג בימי זיווה. ואיך עוד דם דריטנטוג, אישן גיוון בתחילה שצ'י. ואפילו בתחילה שי יולדו גלייך נורדם אצל גיבורן אונקין שויפי פורפירן צוונציק שור הרי זו יוילדס בזויב, פבוס ועל רוב פונדרי טג וסיסקוויה הזיווה יגוון בר אחת נחיידיש נורדו דריטה תוגם בר נאית נחיידיש איזה יועזובו אבל קושטו יוי מרחות בסויב שמיני ושתיים בתחילה שי ונקולשקן אז על הדרי טג יגוון בר נאית נחיידיש נורדו חיידיש איזה הסיגנוק צווי פונדרי ואפילו בסויף צ'י יולדו, דוסייסט אונב דניין חיידיש וציגזן צווי טג, פארדם נוח התוגות סדרי טג זי ומתוך קוישי, שפטה דרי ואוכן יגוון רויק, נישקין בלוט, נישקין צירי לידה, ונשפטה ציגיבור, אין זו יוילדס בזויב, פבוס וליבלד דרי פונדי, צווי פונדי דרי טג פונזי ויגוון בר ניין חיידיש ותוך קוישי, ידוז דם, מחמז ולד וסרניש מטעמים. עומר עבד ברווה, שמע מינו פונדיברטו פון רב יהודה פשטייך כוסוב רב יהודה שיפור גורים. מזאת פון רב יהודה, אז דר ניינט החיידיש, קום תריין דר ניינט החיידיש, שיפור אמין דר שויפו פון בזן וסרוף טויז פון קידוש החיידיש, הסגבון ראש חיידיש. עושה יסטריין דר ניינט החיידיש, דוס איז גוירם, אז זולבר דילי דה דר ולד זולבר פארטיק. ומזאת פון רב יהודה, אז החפטון, אז יקן גיבור ובר מתחילה שי, סקן זיין בסויף צ'י, דניין תרחיידיש, דוסיס קויביה דילידה, ונשכחי לגוון דניין תרחיידיש. דוסייסט, אז האישו כן גיבירה בן קיומה, אפילה באוניב דניין תרחיידיש. איני ואומר שמואל, אין אישו מסעברס ויולדס, אלו למוסיים ושימים ואיך עוד יוים. ועל הכדי דבלת זיין בן קיומה, מוזיין גנצה ניין חדושים פונדרי סיקטג. 9 מול 30, יצבון דציבציק, נור אוף מורגן, כן זה גיבי רבן קיומה. אוי, למוסיים ושיבים ושניים יוים, פונדם זין מטרמן, ואז כן המול זין, אז אך מסעקב דריבור, אתו גרום, ידע סווונדות, סווין זיבציק, נרמס נדריבור, איזנור סווונדות, אין איזיבציק, נוסה פושט אונגים, אתו גרום. אוי, למוסיים ושיבים ושלושו, ולמול ורט ניקלט, דזרע, נור צווית גרום. ידע סוון דדריין זיבציק פון זין מתמן. או מזה דוי נקודה, אסימו זין גנצה נאין חדושים. ניש ורב יהודה. זוג דיגי מורה. שמואל אותן דתן המצזיך. שמואל אלט אודו מה כחסידים הראשונים. דתניה חסידים הראשונים לא יהיו משמשים מתויסיין אלו ברבי בשבס. נור ליל רבי נור מתווך. פבוס שלא יבואו נשויסיין לידי חילול שבס. נשדע פן גיביר נשאבס, מה נומל היולדס, דף המחל לשאבסן. היסטורמר, סילי אל רבי, איז צוונדות, דריין זיבציק, ודוס איז דימרקסן סייט, דוס איז פונקט 39 ווכן. אז היא 39 ווכן הרום, אצל גיביר, אז משמש גוון אל רבי, את זין ליל שלישי. אז את זין צוונדות, צווין זיבציק, אצל גיביר, מונטיק. אז את זין צבון נתן איזה בציק, את סגיבירן זונטיק, אבל פרד וזונטיק, כי נישט, את נישטו איסקו משאבס. אבל תומס את משאמה זין, למושל דינסטיק, איז תומס את זין צבון דוט אין איזה בציק, אתו זין, נאין את רייסי גבוכן, הרוב דרי, אתו זין תקה שאבס. איזה פמנדו הזה, אלטן קלוד יחסידם הראשונים,
אז זה הביא שמואל זוקט, דוסי דיטנה ובוס שמואל עוד מצליח, אז האיש הגיבירת נור וסגית הריב הגנץ עיניים חדושים. רבי יהודה אל תקן איש תזי. פרד גמור ותו לא אין נור ליל רבי יום זה יקנת משעה מז'יין. ליקום מדיקה תג דו חכנשקים פרובלם. ליקום מדיקה תוג, אז המשעה מש ליל חמישי. איזוויתר, כן זה גיביר ניינן רייסי גבור חרום, מיטבוך, עוד הדינסטיק, עוד המונטיק. אין פרד גמור אימא מרבי ואילו, חפום מיטבוך וויתר. מוצא שעבס, ליל שני, ליל שלישי, דיד ראי אושטי נכת פונבוך, אם זה נשיקנת משעה מז'יין, זה נשבולת משעה מז'יין. ועל דן שמאל, איננה פונדרה יפן, אם עושה כאן זין, פלטו סייד שבס. או בליל רבי, ליל חמישי, ליל שישי, אם זה יקנת משעה מז'יין. זוג דגי מורה, אומר מר זוטרה, מייטה, מה יהודה חסידים מורי שוינים, דכסיב, ואיתן השם לו, היי רויון. היי רויון בגימטריה, מוסון ושיבים וחד. צבור נותן איזה בציק אבו. אומר מר זוטרה, אפילו למען דו אמר, יוילדס לטישו, אינו יוילדס למקוטועים. אז דיברה איסף וחסידים הראשונים, ושמואל זוקט, אז דיבר זה גיבירת בניים חדושים, מזדף כגנצה ניים חדושים. או ביוילדס לשיבו, דיבר זה גיבירת בנזיבת נחיידיש, שגעת פה ומול, אז דאז המושג, האירו יוינפונזים חדושים. יוילדס למקוטועים, זה גיבירת נשדף כבגנצה זים חדושים, אפילה ויניגה וגנצה חדושים. שנאמר שית בחנו וזאת גיבור שמואל, והיהי לסקופויס היומים ותהר חנו ותילד בין. שתקופויס מתיומים. מיות תקופויס שניים. היו איסטוטלת אופיר תקופס, ידע תקופה איסדראי חדושים. סייס מיות תקופויס איסקס חדושים. שתית פטר יומים לא שרבים, מיות יומים שניים. ועלה למור לבוס ששתית הלא שרבים, תופסת אמרו בו לא תופסת, או קסטן שביס מרווי צווי. זפמן זקס חדושי מצווי תג, וזי גיוון הילדס לשיבו, הסגינוג אפילה וייניגר וגנצה זים חדושי. מתגעת הנה משנה רב יויסי ורב שימנו אמרים, אין קוישי יויסה מבייס שבוסס, נור דילצת צווי ווח ומפרצן תג כפר דילדה, דן צמולתו מזיזת דם קוישי ורצן ישכנזובו. אומר שמואל מייטאי מיוד הרבונון, נכסיב שתיל בתומס יוילדס ותומו שבועיים כן נידוסו. כן נידוסו ולא יכזיבוסו. מכלל דזיבוסו תהוירו. דוס מגעד אמן דם לימוד דורת נוח די משנם. וכמו שבועיים. אז איבי דורת נשתה איתו משבועיים. מזכת דלא יכזיבוסו היא שבועיים. דילת את זה צווי ווח ומפר דילדה. דן צמאל עזיזת בלוט מתוך קוישי. ורצן נשכנזובו. תונו רבונון ונדיב רייס הגייט מדישית אפר רב יויסי מתרפשימן. יש מקשה 25 יויים. ואין זיבו אוי לבוהן. אז דימור קצת עסקן זה דורת נשתה איתו משבועיים, מזכת דלוי כזיבוסו היא שבועיים, דילת את זה צווי ווח ומפר דילדה, דן צמאל עזיזת בונון ודיב רייס הגייט מדישית אפר רב יויסי מתרפשימן. יש מקשה 25 יויים, ואין זיבו אוי לבוהן. אז דימור קצת עסקן זה דורת נשתה איתו משבועיים, מזכת דלוי כזיבוסו היא שבועיים, דילת את זה, דן צמאל עזיזת und die Preise geht mit die Schiete für Rabbi Yosi mit Rabbi Shimon. Hier schmack sche 25 Joim und ein Sivo oile boen. Das die Morgs das kann sein, wie dort nicht steht Thomas Schwa. Ein Mizeche da loi ka Sivo den Zmol az Zeton und die Preise geht mit die Schiete für Rabbi Yosi mit Rabbi Shimon. Hier schmack sche 25 Joim und ein Sivo oile boen. Das die Morgs das kann sein, wie dort nicht steht Thomas Schwa. אם מזכת דלוי כזיבוס דן צמאל עזיזת בונון ונדי ברייס הגייט מדישית אפר רב יויסי מתרפשימן. יש מקשה 25 יויים ואין זיבו אוי לבוהן. אז דימור קצת עסקן זה מי דורת נשתה איתו משבוע. דן צמאל עזיזת בונון ונדי ברייס הגייט מדישית אפר רב יויסי מתרפשימן. יש מקשה 25 יויים ואין זיבו אוי לבוהן. אז דימור קצת עסקן זה מי דורת נשתה איתו משבוע. דן צמאל עזיזת בונון ונדיב רייס הגייט מדישית אפר רב יויסי מתרפשימן. יש מקשה 25 יויים ואין זיבו אוי לבוהן. אז דימור קצת עסקן זה מי דורת נשתה איתו משבוע. דן
דן צמולה זה זדונון ונדיב רייסה גייט מדישית איפה רבי יויסי מתרפשימן. יש מק ש-25 זוגדי מישנה, המקשו בתויך שמוינים של נקייבה. האישו עוד גיבור הנקייבה, איצטר אך ציקטג, ידו סידי ימי לידה. פרצן טג איזי תום, יש פטר זקסין זך ציקטג, איזי ימי תויר אפילה זיזד בלוט איזי תויר. אבל זית גיזן די בלוט מתוך קוישי לידה. וי כזה מתוך קוישי לידה? איז עוד הזוג תראה שזה נסער בגיבור נוחם מול ימי תויר. הוא לא ידע אם זוג דרן, את מזנדו, אינדי מישנה, נשווי דאנדר, תנוי מוס מדגעת פירה דמנט, ואו זה זוגן אין קוישי לנפולים, סיודו קוישי לנפולים, אבל נוח עזר זוג תראה שנוח אוהב מוסיקן זין, אז אם עוד גילון תנדף חוב זין, די קינדר פורפחי ים גיבורן גיבורן, הצבילינג, מדרעי חדוש עם צובישן. אז כן זין, האישו עוד גיבורן, אין איפה נצבילינגס, הוא נצטרי פצחון ימי טויה, הוא משפט הצחון גאי מאינדי ימי טויה הקוישי לידה איפה נמצווייטן צבילינג או ציגי בורן נמצווייטן צבילינג ופר נמציגי זן דם קוישי אינדי ימי טויה זוג דתנא קמא כל דומים שירויו תהוירין עד שייצא הוולד הוולדת הרויסגן אצטום עברן לידה הוביס דן שמאל קנזן אשתום עברן על הבלוד וזיזת מסי ימי טויה ורב לזר מטמא רב לזר אל תסיגור ארגר מזיזת דם קוישי אינדי ימי טויה איזה יו תומה. פבוס, זוג תראה ש... אז מזה שפטרין גמורה, הפוסיק, אז דיגן צזר ודיטרי מתאר דם טויה, ועשי דם פונדם פרדי כבלד, ונדסי טויה. או בדוס אז איזה בלוט בתוך קוישי, דס דם פונדם קומדי כבלד, דוס איזה יו מתאמה. אומרו לו אל הרב לזר, ומה במוקוים שאיכמר בדם השויפי? איקל בדם הקוישי, מה דוחפר די לידי? פארדי לידה זה דם שויפי, אונקין חבלי לידה, איזה תומה. פונדס ונגטומה זה דם קוישי, איזה יו תויר. היקל בדם הקוישי. מוקם שהיקל בדם השויפי, די ימי תויה, אז זה בלוט מתויך שויפי, איזה תויר, זה ימי תויר. אינו עדין שנוקל בדם הקוישי. אומר להן, אגוטה קלבוחוימה, או בדקלה ליסבה קלבוחוימה, זוקטמן דיוי לבו מן הדין ליו הסקנוד. לנס תרויס, הקלבו חוימר, הסקנסר שורס לנזיין מר וידם, אז זה וידם. ממה היקל עולהו? ועושה די תרם מייקל גוון דם כוי שיפר די לידה, מתומס זיווה. אבל תמיו תומס נידה, אז אם עוד גאד גילרנט, דם כוי שבספזית פר די לידה עם דימי נידו, והרציוע נידו, הזדו איכת. דם כוי שבספזית עם דימי נידוס, בתוי חמי תויה, הזריו מטעמה. עידו זה טויס הרב לזר מטעמא נור טאקה, לא יודעם דיוי, נור טאקה דם נידוס, דם זיוונישט. עומד זה נגמור האנדשט. זו נגמור תונו רבונו. חכום המגיזוק, שתית היבריקה תישב. שתית, ואם נקייבו תילד בתומו שבועיים כנידוסו, ושישים יוים וששס יומים, תישב על דמי תור, דבור תישב וזיבריק. לרבוי סמיקשו בתוך שמוינים של נקייבה. שכל דומים שירויו תהוירין עד שייצא הוולד. אפליס גטרויס דם קוישי, ימי תויר איז אלסרין, אלסטויר. ורב לזר מטעמי. אומרו לו לרב לזר, דקל וחיים ובסמת גלנטין עם מישנה. ומה במוקם שאיכמר בשויפי, ונידוס, שלפני הוולד. איקל בשויפי, שלאחר הוולד, או בנוחם וולד, שויפי, איזיו תויר. מוקם שאיקל בקוישי, שלפני הוולד, אינו עדין שנוקל בקוישי שלאחר הוולד. אומר להם דיוי לבו מן הדין ליו איסקנידוין. ממה היקל עולהו בדי קוישי שלפני לידה? מתומס זיוו, אבל מתאמו תומס נידו. גדיזל בזך בדי קוישי פולחר לידה. אומרו לוי, הרי אונו משיבין לוך ממוקוימה, לא שן אחר. פירר תגוונת הקלבוחוימר, קלבוחוימר לאחר לידה פופרדי לידה. עוד מגמחת דיוי, פרדי לידה, איזנור זיוון אשתו נידו יודו. פרביר זה מה חיצר הצווית הקלבוחוימה וסובדם אני ז'אן קינדאיוי. הוא נאמר שוי מאז בבוסן שווי גינוק פזידה פוסיק תישב ומדזן סוף די סוגיה תישב כמדרשן אנדרש ורבלזר דרשנטוס אום זה גבול ברינגן הקלבוחוימה. אום זה גימח תיצר הקלבוחוימה נישפון פר דילד אוף נור דילד ודן צמולד זיין דאיוי נור פונדם קוישי אוף הרויסן אדם קוישי פונדם שויפי. בוסייסט, ומה במוקם שאיכמר בשויפי שלפני הוולד? איקל בקוישי שאימוי. יחביל ויסן ווסס גרינגר, דם קוישי צו דם שויפי. אילו מוקוק מפרדי לידי. פרדי לידי דם קוישי איסטויר, דם שויפי, איסטומה. נוסייסט, ווסס גיחה צומת הארזיין, דם קוישי. איצטלום רגי נוח די לידי.
נור דילי דמוקם שאיקל בשויפי של אחר אבלד. אחר אבלד שויפי, היסטוריה, ימי טויה. אינו דין שנוקל בקוישי שאימוי. הזדם קוישי של אחר אבלד זה עבד אתו. יצטקנסן שפרינג דיו, אבל דבוסיס צודם קל ורחוי מר, צוביסם ווסי גרינגר שויפי צו קוישי, הסתקף ומפאר דילי די. אבל דוסן עוד דבוסיס. יצטרנות מן הרויס, דם. קוישי שלח על ידי, פונדם שויפי שלח על ידי. אם זה הגיע אותם, מכן שנז'ונג דיוי. הבלזר דינקצח, מזאת גווייטר דיוי. אומר להם, אפילו אתם משיבים כל המיועים כולו, יש ומרינגן על הסורטם קלבוחיימרס, או בלמי סדר בוסיסטם קלבוחיימר, ורזוג דיר. אז דם קוישי דף מגיחה מטר זה מדם שויפי, דוסלנס תלצה רויס ווס דבוסיס, פונפר דילדי. דייל לבומן הדין, יוס קנידון. ממה היקל עולה ווס טרפסטה הכולה עם דם קוישי מר ודם שויפי פרדי לידה? מתום הזיבו, אבל מתה, מתום הסנידו. עומר רווה, בהוז אחינו רבלז על הרבונו, מדמצ הזה גיוונן. אותה מקור עם פוסיק. לב אמרי סבוס דו מקור אז דם קוישי, איניש מתה, מתום הזובו. עומר גילרן פרפור בלצריק, שתי דומו, דומו, מחמס עצמו ולא עם מחמל הזלד. אוכנה משתית בדיסופון ימי תויר ותוארו ממקור דומאו. דומאו מחמס עצמו, בלודס קום תורס מחמס עצמו, דוס איניש מטעמה בדי ימי תויר. ולא עם מחמס ולד, בלודס גי תורס מחמס ולד בדי ימי תויר, איזה יום מטעמה. עוד רבלזר המקור. פרקטי צדי גימורי, אין אוכנה מרבלזר זוקט, אז אם היא רובות גיברנקט, רוטה פוסיק, אז דומאו, אז דה מחמס ולד איניש תויר בדי ימי תויר. או בערך החום יום דוגזוקט, מכן הרועסת הנפון הקל ורחויים ופופר דילדה. זו זין דם קוישי ושבמיתו יעתו, ווזר רבלזר גיינפורט, רכן את הרועסת הנפון הקל ורחויים מר, נור אוף דם זיווה, ודו סיטו ופר דילדה. נישט אוף דם נידה, או בחדאי אופייך. או בר אוף דם נידה ידאגו את הקל ורחויים מר. אי בזה אימה בימי נידו נידו, בימי זיווה תוירו. הנה משנה משמע רבלזר מטאמה, המטאמה אלס, אלה בלוד וזיזת, פבוס. אז אי פתאום שוזם בלוט, הסתק אטומה, וסידם נידוס, עובדם נידוס נשתוקים קלבורחוימה מזוג דייג. סני קצת דיזים טק פונדם נידוס, אז איזה דווי את הבלוט, זולדי בלוטר נשמטה מזיין, זה קנן טייבלן, ונזיין טויר, פבוס, ולפון יצטרו וייטר, אישן דם זיווה. דיקו מדיקה אלב טק, דם זיווה. עובדם זיווה בחגות הקלבורחוימה. אז פר דילי דה, ווס דם שויפי, איז טומה, דם קוישי, איז טויר, עבד נור דילי דה, בדי ימי זיווה, ווס דם שויפי, איז טויר, עבד דם קוישי, איז טויר. יפוס רבלזר מטעם מבית הרכת, איך בדימי זיווה? אין תפדי גיבורו מה קרו, תשב. וסחחום גיזוק תסדה יבריקה תשב, אל דרשן תשב, ישיב יחס לכולון. די טק, די זקסין זכציק וימי טוי אפנה דקי ודריין דרייסיק פנה זוכו, איזל זיזל בי. אל לבלוד וזיזת מתויך שויפי איז טויר, ון אל לבלוד וזיזת מתויך קוישי איז טומה. זו גם מתויך קוישי איז אלס טויר, כן נכנישת. ולכון אוך הפוסיק דומאו, אז דם קוישי דווח יום מטעם מזיין. איזוגן, אז דם נידוס יו, ודם זיווה נישט, וליחו בלימות של הקלבו חיימר. זוג דתי שבנין, זיין יש מחלק. עודר אלץ תומה, עודר אלץ תויר. ממילא אלץ וזיזק מתוך שויפי איז תויר, ואלץ וזיזק מתוך קוישי איז תומה, בין נידוס ובין זיווה. ביזדו, איז דף למד חס.